בשבוע שעבר חל ט"ו בשבט, חג שלפי המסורת מדגיש את הקשר בין האדם לסביבה. אך מספר אירועים שהיו במהלך החג מדגישים דווקא את ההפך, פעולות מצד גורמים ממסדיים המנסים להרוס בכל האמצעים קשר זה. הנה פעילים של הארגון רבנים לזכויות אדם באירוע ט"ו בשבט מנסים לקיים את מצוות החג. הפעילים בחרו לטעת עצים בכפר אלג'ניה שרוסס בכתובות נאצה ימים ספורים קודם לכן. הצבא הגיע והכריז מיד על האזור כשטח צבאי סגור ומנע מהפעילים את הנטיעות. אתם נמצאים בתוך תא שטח המוגדר כשטח צבאי סגור. יש לכם 5 דקות להתפנות מרצון. אם אתם לא מתפנים מרצון, אני הולך להשתמש בכוח נגדכם. כל מי שיורה על אנשים שרוצים לעבוד את אדמותיהם עושה חטא ופשע על פי תורה. ט"ו בשבט אינו רק חג לאילנות, אלא גם יום הולדת לקרן הקיימת לישראל, זו שנוטעת יערות חברתיים מהתשדירים בטלוויזיה, באירוע שקיימה הקרן בסינמטק תל אביב לציון 110 שנים להיווסדה, הפגינו אנשים שלא קונים את הנאמר בתשדיר בטלוויזיה. די להריסת בתים, אנשים נפשטחים! בעוד הקרן מנסה לשדר שהיא חברתית וסביבתית, המפגינים דווקא טוענים שבפועל היא לאומנית וגזענית. זה לא ייתכן שהקרן קיימת, הורסת הבתים שלנו, הורסת העצים שלנו, והיא רוצה לנטוע שם עץ של בן יום אחד. העניין בכלל נידון בבית משפט, עדיין אין החלטה, יש מסמכים שמראים שהקרקע שייכת להם. קק"ל מנסה ליצור עובדות בשטח בזה שהיא מגיעה עם ה-D9 להרוס את השטח ולנטוע עצים. ייצור בעצם מה שהם קוראים יער חברתי. ספק אם יושב ראש הקרן הקיימת לישראל שמע את טענות המפגינים ותושבי אל הרקיב מהמקום בו הוא עצמו וראש הממשלה נתניהו נטעו עצים, בנגב כמובן. לא רחוק מהם בבאר שבע התקיימה פעילות ט"ו בשבט לילדים ונוער מהעדה האתיופית, אשר מטפחים כבר שנים גינה קהילתית בעיר. הקהילה של העולים מאתיופיה באים רובם ככולם מרקע כפרי וחקלאי, בערך בסביבות 90% מהם. מה כל צמח, עץ ופרח צריכים? כן, מים, יפה. זה צעד קטן בתוך מגוון הקשיים והאתגרים שאיתם הם מתמודדים. זה לתת מקור גאווה ושייכות לעולים שאין להם את הקשר לסביבה. ט"ו בשבט הגיע הלילה. הגינה פועלת בכל ימות השנה, ולא רק בט"ו בשבט. יפה.